ציון, מזל טוב, בשעה טובה ומוצלחת. אני קודם כל אגיד לך שאני מאוד מאוד אוהב אותך. באמת, אהבה אמיתית. זה נאמר טוב, שכן קרוב, מאח רחוק, זה ממש נאמר עליך. אנחנו אוהבים אותך, כל המשפחה, מאוד מאוד. ואם יבדקו בפנים, תוך הגוף שלך, אני חושב שהוא כולו בנוי מלב אחד גדול. לב ענק, שאוהב את כולם, שנותן לכולם, שרופא בכולם. ובאמת, אני מברך אותך שתזכה ב60 שנים הקרבות להמשיך עם הלב הענק הזה. לתת עוד ועוד ועוד, וככל שאתה נותן יותר, אתה מקבל יותר. ואתה יודע, תמיד, אם מישהו מעצבן אותך, תבוא אליי לקפה. הכל יסתדר בעזרת השם. ביי, אוהב אותך. ציון המלך, אוהבים אותך, שיהיה לך יום הולדת שמח. ציון, מזל טוב, ציון! מזל טוב, ציון. ציון היקר, המון מזל טוב לרגל יום הולדת 60, המון בריאות, המון נחת, תמשיך להיות מצחיק ומקסים כמו שאתה, תמשיך לעשות חסדים ובצנעה בלי שאף אחד ידע. אנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך המון בריאות ונחת, המון שמחה בחיים ורק טוב בעזרת השם. מזל טוב! ציון היקר, מזל טוב, עד 120. מזל טוב לרגל יום הולדתך 60, שתמשיך להיות מאושר, שתמשיך להיות מצחיק כמו שאתה, עם מלא חיוך, שתזכה לראות עוד הרבה נכדים ונכדות, ובחתונה עוד השנה בעזרת השם של הבן אביהו ושל הבת שילת, שרק שתמשיך להיות כמו שאתה, צעיר בגוף ובנפש, צעיר בנפש יותר נכון, בגוף כבר ידיים מתחילות לפשל, אבל שתמשיך להיות בריא וחזק ומצחיק ואהוב כמו שאתה. זהו, אוהבים אותך מלא ורוצים להגיד לך מזל טוב. ציון, מזל טוב, תהיה בריא. בן כמה? 60. לא יודע, כן. טוב, ציון, תהיה בריא, שיהיה לך רק טוב בעזרת השם, בשורות טובות ועשה חיים. ציון היקר, מזל טוב ליום ההולדת, אנחנו מאחלים לך כל טוב, הצלחה, ימלאו כל משאלות ליבך לטובה, בריאות, ותראה, נכדים בעזרת השם נעימים גם, וכל אשר תפנה תשכיל ותצליח. מזל טוב. מזל טוב. לציון היקר שלנו, במלאת לך 60 שנה, מאחלים לך המון בריאות, אושר ונחת, לצד יפה המהממת שלנו, לצד כל הילדים והנכדים כן ירבו, שתזכה לעוד הרבה שנים טובות ונעימות, ולהרבה נינים, ורק טוב שיהיה לך, והנכדים שלנו, שכולם יזכו להיות ולחיות בארץ שלנו בשקט ובשלווה ובשלום ואהבה. אוהבים אותך. ציון, כל הברכות שנצא רק כנ"ל, אבל לא מובן מאליו כל המערכת היחסים שיש בינינו. אני חושב שזה לא נמצא, אולי יש כאלה, אבל זה נדיר, על החברות שבינינו, האחדות, הגיבוש, הביחד. זה יותר יפה מהכל. בוא נמשיך ככה כל החיים. מאחל לך הרבה בריאות, הצלחה, אושר, ושנמשיך לעזור לילדים כמו שאנחנו רגילים ואוהבים. אמן. זהו, סיימת? לא. לאחינו ציון היקר, יום הולדת שמח, בריאות ונחת, ותמשיך להיות צדיק כמו שאתה, ותמשיך לעזור לכל האחים, ותעשה כל הזמן שמח. שיהיה לך עוד 60 שנים כמו שכאלה, ורק בריאות ובשורות טובות, ונחת מהילדים והנכדים. לגיסנו היקר, מזל טוב ליום הולדתך, ותמשיך להיות בעל מקסים, אבא נפלא וסבא ליצן. ציון היקר, תמשיך להיות איך שאתה זורם עם החיים, תזרום עד 120, אוהבים אותך, הרבה אושר, בריאות איתנה. אוהבים אותך, משפחת זינתי. אבא שיהיה לך יום הולדת שמח, ושתעלה במדרגות, ושיהיה לך לב זהב ויום הולדת שמח. תהיה סבא כמו שאתה, ושיהיה לך לב זהב, וזהו, תעלה.
סבא, אני אוהבת אותך. מזל טוב סבא. מזל טוב סבא. לציון היקר, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. הרבה בריאות, נחת, אושר, אריכות ימים, שתרגיש באמת טוב בידיים. תמשיך להיות כמו שאתה, עם נתינה גדולה, עם לב גדול. אוהבת חיים, יפה אשתך. מזל טוב, עשו לך מסיבת הפתעה, אני מקווה שאתה שמח. ברוך השם, תודה לאל שהגענו על גיל כזה, ובעזרת השם עד 120. הרבה שנים בריאות וטובות, הרבה בריאות, נחת מכל הילדים, הנכדים בעזרת השם. ואנחנו רוצים כבר לשמוח בעזרת השם עוד השנה בחתונה של אביו. אני מאחל לך, של אביו ושילת גם כמובן, סליחה שכחתי את שילת. אנחנו רוצים לאחל לך בעזרת השם שתמיד תהיה שמח, כמו שאתה, תצחק תמיד, זה טוב לנפש, לגוף. יש מצווה לשמוח, זו המצווה הכי חשובה לשמוח כל החיים. יש מצווה להיות בשמחה תמיד. ואצלך תמיד כשאתה נמצא, יש חיוך בפנים, גם שהמצב הוא קשה. וזהו, מה אני אגיד לך? בעזרת השם הרבה נחת מכל הילדים, מכל יוצאי חלציכם. ושתמשיך לעבוד עם בריאות כל זמן שאתה יכול, תהנה מהחיים, אתה ויפה והילדים. זהו, בעזרת השם ניפגש בחתונה של אביו עוד השנה בעזרת השם, ובקרוב גם אצל שילת. כל טוב להתראות. טוב, בן 60, איזה יופי, סבא, אבא, ילדים למופת, אוהבת אתכם, הרבה בריאות ואושר, הצלחה. ומה שהכי חשוב זה הרבה בריאות, אוהבת אותך, הגיסה שלך אהובה עליך, מזל. אח שלי, מזל טוב. רשמית עברת כבר לגיל שזקנים כמוני. אני מאחל לך אריכות ימים, בריאות, נחת ואושר מילדיך, נכדיך ומכל משפחתך. לציון גיסי היקר, במלאת לך 60 שנים, אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות, נחת מהילדים והנכדים. ציון, יש רק אחד. מאחלים לך שבשנה הזו תזכה להכניס את אביהו לחופה. אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. לציון היקר, חברי היקר, מאחל לך בריאות, אושר, שמחה. תמשיך להיות כמו שאתה, אהוב על הבריות. כל שבת דואג לציבור הרחב, לקהל הרחב בכנסת, דואג לילדים, מפעיל להם הפתקים, אני לא יודע מאיפה, דואג לקשישים, דואג לכל אחד באשר הוא, שואל לשלומו. אתה נותן לנו השראה, אוהבים אותך, שיהיה לך שוב מזל טוב מכל הלב, עד 120. ידידי היקר, אני שמח לברך אותך ליום הולדתך ה-60. בהרבה מזל, אושר, בריאות ושמחה. שתמיד תמשיך להיות שמח ולשמח אחרים. תמיד אתה עם באות פנים וחיוך תמידי. דואג לשמח כל אדם, מקרב את הבריות. אשריך שזכית שהשמחה תהיה סביבך ותשרה תמיד עם כל אוהביך. שבעזרת השם תהיה לך בריאות שלמה, הרבה אושר ונחת. ובך מתקיים האמור, כל מי שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. ולסיום אני רוצה לברך אותך בברכת כהנים שבה אתה מברך אותנו כל שבת ומועד. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך וחונקה, יישא השם פניו אליך ויעשה לך שלום. אמן כן יהי רצון שתזכה לשנים טובות ורבות. מזל טוב עד 120 מדידך דוד אלול. לציון אחי היקר, מאחל לך בריאות, חיים ארוכים וטובים, ושתמשיך להיות נפלא כמו שאתה. אוהבים אותך מאוד, ואנחנו חברים הרבה שנים, ואף פעם לא אכזבת אותי. כל הכבוד לך. שיהיה לך חיים טובים וארוכים
ותהנה מהמשפחה המדהימה שיש לך, ורק טוב אני מאחל לך. ביי אח שלי יקר.